אנחנו מסיימים את יומו השני של מבצע שאגת הארי. במהלך היממה האחרונה, צוותי פיקוד העורף יחד עם ארגוני ההצלה המשיכו לפעול במוקדי פגיעות ברחבי הארץ. הפגיעה הישירה והקשה בבית שמש היום היא לצערנו עדות לכך שההגנה אינה הרמטית. באירוע הקשה נהרגו 9 אזרחים ונפצעו אזרחים נוספים כתוצאה מהירי. מאמצי האיתור והחילוץ נמשכים גם בשעה זו על ידי צוותי החילוץ של פיקוד העורף וארגוני ההצלה האחרים. אני מבקש למסור את השתתפותי בצער המשפחות. ליבו של כל עם ישראל איתכן בשעות קשות אלו. אנחנו מתחקרים את הפגיעה ובודקים כיצד היה ניתן להציל חיים. לאחר שבמכת הפתיחה של המבצע חיסלנו את ראשי משטר הטרור האיראני, כעת אנחנו מפרקים באופן שיטתי את מערכי הליבה שלו ומעמיקים את הפגיעה במשטר. לפני מספר שעות צה"ל השלים גל תקיפות נרחב ברחבי טהרן. יותר מ100 מטוסי קרב של חיל האוויר תקפו במקביל מפקדות מרכזיות של מערכי המשטר האיראני. אלו תקיפות משמעותיות ועוצמתיות, בהכוונה מודיעינית מדויקת שאפשרו לנו לפגוע במפקדות משטר הטרור. כעת ניתן לראות על המסך את אחת המפקדות שתקפנו היום. זוהי מפקדת החירום של מטה המודיעין, ממנה המשטר ניהל את המאמץ המבצעי והמודיעיני נגד מדינת ישראל. לצידה תקפנו גם את מפקדת אגף המבצעים של המשטר ואת המפקדה המרכזית של חיל האוויר האיראני, ובה מפקדת הטילים הבליסטיים ומפקדת כלי הטייס הבלתי מאוישים. אלו מפקדות שבמשך עשרות שנים היו הלב הפועם בתכנון וביצוע פעולות הטרור של המשטר. המפקדות האלו פעלו נגד ישראל ונגד העולם כולו. היום הן הושמדו יחד עם כל מי שפעל בהן. המסר שלנו למשטר האיראני הוא ברור. נדע להגיע לכל אחד, במפקדות, בבונקרים ובכל מקום אחר. אף אחד לא חסין. במהלך היום תקפנו גם את מפקדת תאיר עלה של מנגנון ביטחון הפנים של המשטר. המפקדה אחראית על יציבות המשטר והובילה את הדיכוי האכזרי של העם האיראני, ההתעללות והטבח של עשרות אלפי האזרחים בגלי המחאות האחרונים. גם בשעה זו מאות כלי הטייס של חיל האוויר פועלים במרחב האווירי של איראן וצדים אתרים ומשגרי טילים בזמן אמת. עד כה תקפנו כ-60 מטרי שיגור, כל אחד מהם בעל יכולת שיגור של עשרות טילים. אנחנו תוקפים את המערכים המרכזיים ביותר של המשטר, מערך הטילים הבליסטיים והיכולות הצבאיות, מערכי ההגנה האיראנים, טילי הקרקע האוויר ומטרות הפיקוד והשליטה של המשטר האיראני. התקיפות האלו מתאפשרות בזכות מהלומות הפתיחה. במהלכן, תוך 24 שעות חיל האוויר סלל את הדרך לטהרן. בתאום ושילוב עם צבא ארצות הברית פתחנו חזק ואנחנו ממשיכים חזק. אזרחי ישראל, מול המחירים הכבדים חשוב לי הערב לשבח את קור הרוח והחוסן שאתם בציבור מגלים. אני ער לתחושות והחששות שלכם. הימים האלו הם ימים מאתגרים ומתוחים. כפי שאמרתי, הביטחון שלכם, האזרחים, נמצא בעדיפות העליונה שלנו. גם הערב אני מבקש להדגיש, הישמעו להנחיות פיקוד העורף. ההנחיות מאפשרות להציל חיים רבים ולצמצם פגיעות. תמשיכו לפעול באחריות. חשוב לי שתדעו, החוסן והגיבוי של עם ישראל, שלכם, הוא הרוח הגבית שלנו, הוא סוד הכוח שלנו. יחד אנחנו יכולים לכל אתגר. אני אמשיך להיות כאן איתכם ולעדכן בכל התפתחות.